ערב טוב לצופות ולצופים, וערב טוב גם לך, בועז. מה שלומך? הלאה, מרל. מצוין. תשמע, ביקורת טלוויזיה בארץ מאת אריאנה מלמד, לא עשתה, בוא נאמר ככה, היא לא ליטפה אותנו, אבל אין לנו בעיה עם ביקורות, אנחנו אוהבים ביקורות. להם אני רוצה לשלוח פרחים אפילו לארץ, תמשיכו לכתוב. מה שכן מעניין, זה אחת התגובות שהופיע שם, שאיכשהו, אתה יודע, היא, בוא נאמר, נפלה לי הלסת. בואו נראה, בבקשה, שימו אותה על, על המסך. שימו לב מה כותב האדם, שמגיב על כתבת ביקורת לתוכנית טלוויזיה, כן? בשלושי, אתה רוצה לקרוא, בועז? לא, עם הראייה שלי שחק, ואתה, כן, כן. ב-30 שנות שירות, לחמתי במלחמות ישראל מששת הימים עד לבנון הראשונה. איבדתי חברים לנשק. מעולם לא התפתחה בי שנאה לאויביי. כן, נלחמתי למען ארצי, דאגתי לקיומה. גולן, סגל ודומיהם, הם אויביי אתה, אויב סנו. אשמח ואצטרף בחפץ לב למלחמה נגדם, שתובל על ידי דור המחאה הזאת, תהיה מלחמת מצווה. לא על פיסת הקרקע שכבר השגנו במלחמות שקדמו, אלא על דמות המדינה שקמה בה. הם לא אחי, הם לא בני ברית שלי ולא יהיו לעולם כאלה. ערבי ארץ ישראל שותפים רואים הם, איתם נבנה שותפות אמת, ונקים מתוכנו את הגולנים והסגל המטנפים את החיים כאן. עכשיו, זה תגובה? בטור של... זה תגובה לטור בתוך התולה, כן. כאילו בעצם קריאה למלחמת האזרחים, אבל אני באמת טועה, תראה, הרי הם כל הזמן מאשימים אותנו בהסתה, בשיסוי, בשופרות, בכל הדברים, בתינוף וכולי. אני לא חושב שאני מדבר בשנאה לעבר הצד השני, הם יריבים פוליטיים, יריבים פוליטיים. אחים שלנו. יריבים, אבל הם אחים שלנו. מה, אני אויב, אני ובועז, הבאנו כתבה, סיפור טוב על נשיאת בית המשפט העליון. לא קיללנו, לא גידפנו, לא אמרנו, לא אמרנו שאנחנו יודעים מה, אמרנו, צריך לבדוק את זה. עובדות, מביאים סיפור. אנחנו אויבים, אנחנו יותר גרועים מאויבי ישראל, אנחנו יותר גרועים מנאצר, מנסראללה. תשמע, זה... אתה יודע, רמת הטובל ושרץ בידם, הצביעות, כאילו, תראה איזה שנאה, איזה שנאה ממש מזוקקת. אני הייתי אמור מהסיפור הרי, הזה. כשאני רואה דברים כאלה, זה בעצם, אתה מתמודד מול אנשים שאין להם מה להגיב לך. וכשמגיבים לך בצורה כזאת, הגולנים, הרלים, זה כשאין מה לומר. להתווכח תמיד טוב, זה חלק מאיתנו, ואנחנו תמיד מגדירים, כולנו כאן אחים, כולנו בארץ אחת אחים, את הסיפורים אנחנו נמשיך להביא, זה לא יעזור שום דבר, לא תגובות כאלה, לא תורים כאלה, לא, לא, זה רק היה דוגמה, כי מדברים, זה תגובה בטור לביקורת טלוויזיה שקורית למלחמת אזרחים. שזה... לגמרי. רק תאר לעצמך מישהו הכותב כזה ביקורת טלוויזיה על, על יונית לוי. אבל הבטחות? בוא נראה אותם. הבטחות, כן. בוא נראה מה קורה. הערב בסיפור המרכזי, הסתה פרועה של תומכי הטרור הערבי בחיפה. תמונות בלעדיות מהשיחה שקיים ראש הממשלה רבין זכרו לברכה בעזה עם לוחמי גבעתי, במהלכה אמר צריך לשבור להם את הידיים והרגליים. שבוע לבחירות בארצות הברית, טראמפ משביע שופטת עליונה, עולה בסקרים ומחריף את הביקורת על ביידן. Now he called me George. I don't know if I should be insulted or happy about it. Sort of insulted. It's the first time that's happened to me in a long time. פרשת חשיפת העבודות ללא היתר בביתה של הנשיאה אסתר חיות, מיד עוד פרטים חדשים. ושוב, ערב טוב ושלום רב לצופות, לצופים ולכל המתעניינים. היום, שלום בועז. שלום, גם לכותבי התורים שלום. גם לכותבי התורים. כן. שומע, היום נערך דיון בבגץ של התנועה לאיכות השלטון, נגד חוק יסוד הממשלה, שינוי בנושא לראש ממשלה בנבצרות, ראש ממשלה משני. בוא נראה איזה קטע מתוך הדיון. ממשלת רוטציה נורמלית קורית ללא שינויים בחוק יסוד, כשיש פחות או יותר שני מחנות שווים, גברתי. יש מאזן אימה בתוך הבלוקים האלה, בין הגושים האלה. פה, מה קרה? פה יש שני גושים, אחד של 25 כמדומני והשני של 52 או 57 whatever, שלמעשה הם לא שווים במשקל הסגולי שלהם. אבל זה טיעון משפטי, אדוני, זה ניתוח פוליטי.
כן, היום נערך בבגץ דיון פוליטי, דיון מיותר, דיון שבזבז את כספיו של הציבור הישראלי, דיון שבעצם פגע במערערים, אנשים שרוצים לערער על פסק דינם, אנשים שרוצים גם בערעורים אזרחים, כי בית המשפט העליון הקציב קרוב, אני לא זוכר כמה זמן זה היה, אבל יותר מדי זמן, לדיון פוליטי ולטיעונים פוליטיים, לא משפטיים ולא בכדי. דברים שלא עניינו בכלל של בית המשפט. מה מאוד מעניין פה? אנחנו ביקשנו לדבר עם התנועה לאיכות השלטון, אנחנו לא מפחדים לדבר, אנחנו רוצים להבין. אבל התנועה לאיכות השלטון היא איכות שלטון מאוד מאוד סלקטיבית, לא מוכנים לדבר איתנו, לא מוכנים לבוא לתוכנית שלנו ולהתעמת עם שאלות. ולהתעמת עם שאלות טובות על דברים שאומרת גם הנשיאה חיות, כן? נשיאה חיות אומרת לעורך דין אליעד שרגא, אומרת לו, תשמע, אדוני, למה באת לפה? באת לעשות פה דיון פוליטי, אבל הם כאמור פחדנים ומחרימים ומדירים ולא מוכנים לדבר, אז אנחנו נסתפק ולא נשוחח איתם. לגמרי. לגמרי. כן. אבל כן נדבר עם ידידי הטוב, שר המשפטים לשעבר, חיים רמון. שלום, אדוני. שלום לכם, ערב טוב. כן, היום בגץ, אומנם בהרכב קטן, כך שלא היה צפוי שיהיה איזה שינוי גדול, אבל עצם הדיון הזה, איך אתה רואה אותו? בדיון בחוק יסוד. מה אני אגיד לך? זה מזמן כבר בגץ הפך לגוף פוליטי שמנהל דיונים בנושאים פוליטיים. והפעם, במקום לזרוק את העותרים מכל המדרגות, ולהגיד להם את הדבר הפשוט, שכבר נקבע בזמנו גם על ידי השופט אהרון ברק, וגם על ידי שמגר, שאין סמכות לבית המשפט העליון לדון ולבטל חוקי יסוד. בזמנו אמר את זה מפורש, גם אהרון ברק, לא רק השופט שמגר. אבל לפני כשנה, שנתיים נדמה לי, השופט אהרון ברק אמר, לא, לבית המשפט העליון יש סמכות גם לדון ולבטל חוקי יסוד, והחוק הראשון שהחליט בית המשפט לדון בו היה חוק הלאום, שהוא חוק יסוד. ולכן, גם כשהוא ידחה, ויש לי תחושה שהוא ידחה את העתירה הזאת, לא דווקא כי הם חושבים שאין להם סמכות לדון בחוק יסוד, אלא כי ברור להם שאם הם יפסקו שהחוק הזה איננו, שהחוק הזה בטל, אם ילך לבחירות, והדבר האחרון לדעתי ששופטי בגז רוצים, שהם יושבו... כלומר, הם גם בעצמם עושים את השיקול הפוליטי, אבל עצם הדיון בחוק היסוד הזה הוא מבחינת... זה מה שאני רוצה להגיד הרי. הדיון עצמו הוא שעוריה. במקום לבוא ולהגיד להם שלום, הבנו, הרי כל הנאומים של החבורה הזאת הם נאומים פוליטיים שבמקום להתמודד על נפש העם, הם יודעים. אני הצעתי כמה פעמים לאליעד שרגא, שהוא יושב ראש התנועה לקלקול השלטון, להתמודד לכנסת. הוא הגיב בפראות. רעיון תעתועים. מה פתאום? הרי אם הוא ילך לבחירות לכנסת, אני מניח שהסיכויים שלו לעבור את אחוז החסימה הם קלושים. אבל הוא זה שמנהל מאבק פוליטי באמצעות בתי המשפט, ובתי המשפט, בעיקר בגץ, משתפים איתו פעולה. גם הוא, גם עורך דין פלדמן, גם העורך דין שמייצג את מרד, כולם נסו עם נאומים פוליטיים שאין בינם ובין טיעונים משפטיים. טוב, בקרוב אנחנו, בקרוב אני אעשה פה קצת ספור. אבל בבגץ, סליחה הרי, בבגץ, שמדי פעם מקבל החלטות שנראים כמו... מאמרי דעה בעיתון הארץ, אז הוא גם נוטה ומאפשר להפוך את זירת בית המשפט לזירה פוליטית, ואת כל זה עוד גם משדרים בשידור חי, וכל זה תמורת תגרה מאוד קטנה יחסית, ואני מניח שגם כשהם ידחו את העתירה, שאני מניח שזה ככה... כן, לא יפסקו הוצאות. חיים רמון, לשעבר שר המשפטים, בקרוב ספר חשוב שאתה מוציא, אנחנו כולו כמובן, גם אז היא יעילה, סיבה למסיבה, וזה, וכמי שקרא קצת באמת ספר חשוב, חיים רמון, תודה רבה. אני מודה לך שאתה מקדם את הספר. אני מקדם את הנושאים שהם חשובים, אבל כאילו, לא את הקבוצה שלך, השבוע יש לכם עוד מפגש שלנו, זה לא נתתי לך. תודה רבה, חיים. כן, עורך דין יוסי פוקס, איתנו, ערב טוב. כן, ערב טוב. כאילו, מה אפשר להתעלות? א', כל מילה, חד וחלק, ולזכותו אני אומר, בנושא הזה של המאבק באקטיביזם שיפוטי, הוא באמת אחד מראשי המאבק. גם שהוא היה בשמאל. חד משמעית.
הוא לא הפך את אורו, הוא אומר את העמדה הזאת כל הזמן, גם כשהוא קיים בתפקידים בכירים, הוא אומר, בעצם בית משפט העליון משבש את רצון העם, והדברים האלה ידועים. אני רוצה לומר משהו על, דווקא על התנועה לאיכות השלטון. צריך אולי לשים את זה על השולחן פעם. התנועה הזאת היא רשומה כעמותה, מגייסת מהציבור כספים, כביכול למאבק באיכות השלטון, מקבלת הכרה למס, ובפועל זה תנועה פוליטית, תקשיב, ראשיה משתתפים בהפגנות להפלת נתניהו. בהפגנות של קריים מיניסטר, הוא הופיע. כן, הופיע לי עוד רגע. הוא אמר באחת ההפגנות, אחרי זה אני נזהר, כי האיש ידוע בתביעות הדיבה שלו. אין בעיה, לא, לא, הוא היה גם, עד כאן, יש לנו גם תיעוד של... הוא אמר שם, דיבר על... לא משנה, הם השתתפו. הוא לקח חלק גם בהפגנה בקיסריה. אין בעיה, אני רוצה לומר, אין בעיה, אני אומר דבר שוב, בעניין בגץ. אני אצטט משהו שאמר עורך דין רבלו, שייצג את הליכוד את ראש הממשלה. אומר לנשיא החיות, אומר למעשה, אנחנו חשבנו שחוק, חוק יסוד, עובר בכנסת בשלוש קריאות. טעות. יש קריאה רביעית. בגץ. בגץ. שום חוק יסוד או חוק אחר, אם הוא לא עובר את המשוכה שבית משפט העליון, לרוב זה גם הנשיאה, כי זה הרכבים או גדולים, או דיון חשוב זה תמיד ברשות הנשיאה. ואני רוצה במשפט אחד, כי אני יודע שהצופים של ערוץ 20 אינטליגנטים, להסביר מדוע עצם קיום הדיון, בעצם בגץ קוראת את הענף שעליו אהרון ברק הושיב את כל ההתערבות. יאללה, שוט, בוא נראה אותך עושה את זה. אני אומר לך, זה דבר מדהים. הרי מה אמר אהרון ברק? היות וחוקי היסוד יש להם מעמד של חוקה. אנחנו צריכים לוודא שאם אתה מחוקק חוק רגיל בכנסת, הוא לא פוגע באותה חוקה. יופי? יופי. זו פסקת ההגבלה בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו. אבל כל המהות זה שהחוק לא יפגע בחוקה. אבל כשאתה מחוקק את חוק יסוד הלאום, או עושה תיקונים בחוק יסוד הממשלה, זו החוקה. נכון. אז לא יכול להיות שמי שנתלה בחוקה כדי לבטל חוקים רגילים, פתאום יכול לבטל גם את החוקה. זאת לא מצאנו באף מקום בעולם. דבר הזה לא קיים. טוב, זה דיון אחד, אבל אני חייב לומר שבאמת אחד הדברים המדהימים פה, ובכוונה פתחה עם התנועה לאיכות השלטון, שזה סיפור מאוד מאוד מרכזי שצריך לקחת עליו פעם תשומת לב. העובדה היא שהיא לא עסקה לא בליעד בן ארי. לא תעסוק גם. והיא לא תעסוק בחיות, והיא לא תעסוק בסיפור. אמת, במאבק בהתחקות. ולא ממד חמישי, שום דבר, שום כלום. אבל אנחנו צריכים להתקדם, כי הקצב מהיר. רק נאמר במשפט, במאבק בהתנתקות, שהוגשנו עתירות כל הארגונים, כל יום הפגיעה בזכויות אדם לא הייתה כדבר הזה. קולה לא נשמע, הם לא הופיעו אי פעם בנושא שהיה קשור במאבק הזה. עורך דין יוסי פוקס, תודה רבה שנשארת איתנו באולפן. ועכשיו לנושא אחר. חיפה זה עיר עברית בישראל? שמע, קרוב לבית. אתה גר? כמו שאני יודע, כן. זה כאילו זה במסגרת, זה ג'אט במדינת ישראל. שייך. אתה בטוח? אני חושב. בטוח? בטוח. כי תראה את זה. מה, בואו, נראה. אינתיפאדה ווינטיסטה! אינתיפאדה ווינטיסטה! טוב, זו אכן מדינת ישראל, אבל כנראה אקס טריטוריה של מדינת ישראל. זה צולם אתמול בחיפה, איתנו אופק דביר, רכזת אם תרצו בטכניון, שלום לך. ערב טוב, אראל ובועז. ערב טוב, אתה צילמת את הסרטון הזה, אנחנו תרגמנו. אני קיבלתי את המידע מאגף ערבית של תנועת אם תרצו. את האמת שהאגף ערבית עוקב אחריהם כבר הרבה זמן, הרבה חודשים. עוד בחודש יוני כבר קיבלנו דיווח ראשון על הפגנות מהסוג הזה במושבה הגרמנית. הפגנות שמאושרות על ידי המשטרה, מוכרות על ידי המשטרה, מגיעים לשם שוטרים, מצלמים אותם בווידאו ליתר ביטחון למקרה שתהיה בעיה, אבל מה? אבל הכי גדול, אין שם שוטרים דוברי ערבית, אז הם לא שמים לב לעבירות הפליליות החמורות שנמצאות... אבל הנה, עכשיו השוטרים במשטרת חיפה, שצופים נלווים... זה גם לא פעם ראשונה, זה לא פעם ראשונה. אתה יודע מה? אולי כדי שבאמת המשטרה בחיפה תראה את זה ליתר ביטחון, אולי נראה את זה שוב, מה נאמר שם? קדימה. בבקשה, בבקשה, תנו לנו את זה. Kaster, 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 Ka
טוב, אז יש לנו תקי, יסם כלבים, רוצים נשק, פעולות התאבדות, חמאס, את כל הרפרטואר בתוך מדינת ישראל, בחיפה, לדעתי עברו פה על מספר חוקים, בוודאי הסתה לגזענות והסתה, וזה להסתה לאלימות. הסתה לרצח. וכולי, ואם אני משתרת חיפה, יש לי פה כתבי אישום בלי בעיה. כן, משפט סיום שלך. העניין הכי מוזר, תשמעו רק את העניין הכי מוזר מצד המשטרה, הרי תמיד יהיו שונאי ישראל, ובמיוחד שונאי ישראל פה בתוך הארץ, אבל תשמעו את העניין הכי מוזר. הגשתי אני אישית, הגעתי לתחנת חיפה, הגשתי תלונה בחודש יוני עם סרטונים מתורגמים של אגף ערבי, הם אמרו, וואו, מעולה, בסדר גמור, אנחנו נחקור את זה. חיכיתי 4 חודשים כמעט, הגעתי לפני שבועיים לתחנה, אחרי שכבר נעצר בהפגנה זהה לפני שבועיים מישהו, דרך אגב, שחררו אותו אחרי יומיים, עורכי הדין שלו, כי הצילומים של המשטרה... לעסק, אופק, אופק, לעסק, ניגשת למשטרה ו... מה הם אמרו לך? היית באמצע סיפור. אני אומר, הגעתי לפני שבועיים בשביל לוודא מה קורה עם החקירה. במיוחד אחרי שכבר ידעתי שנעצר פעיל שלהם. ומה אמרו לך, אופק? הם אמרו שהם לא יכולים לשתף אותי בפרטי החקירה, חקירה חרויה. הם גם לא יכולים לשתף אותי האם אותו פעיל הוא מופיע בסרטונים שאנחנו נתנו להם. בעצם חזרתי הביתה בידיים ריקות. אוקיי, אנחנו מטפלים בנושא, אנחנו נשלח גם שאילתות המשך למשטרת חיפה. הדברים ברורים, תודה רבה, אופק דביר, רכז טיים, תרצו בטכניון. אם אפשר רק קטן לספר לכם על ההפגנה, משהו גם כן מאוד מוזר. לא, אנחנו קצרים בזמן, אופק, אנחנו כאילו, רק במשפט, יש לך משפט סיום? כן, משפט סיום, המשטרה צריכה לשנות פאזה, לכוון את כוונות. אוקיי, טוב. תבדו את זה לגמרי. תודה רבה לאופק דביר, רכז טיים, תרצו, מה אתה אומר? מה, אני אזכיר לך משהו. כן, אני גר באזור, אבל זו אותה משטרה שחטפה אבנים, והסיפור עם הרגל שהשבורה, זוכרים בחיפה לא מזמן, ושוטר שהוא עמד לדין. תראה, אני חושב שיש... פחדנים, פחדנים, הם יודעים בדיוק מה שקורה שם. רק לפני פחות מחצי שנה, במומות שהיו ביפו, צעקו חי בר חייר בר יא יהוד, ג'יש מוחמד ססעוד, שזה קשור קצת למה שקורה עכשיו בהסכמי השלום, זה קשור לחיסול של בני חייבר על ידי... בתקופת מוחמד. וזה צעקת קרב ידועה. זה אומר, כאילו, יהודים, יהודים, צבא מוחמד מגיע להרוג אתכם. אז כנראה שבמדינת ישראל מותר לקרוא, באמת, לקרוא לרצח יהודים בערים עבריות, כי זה הקריאות, ואז זה קרא לפעולת התאבדות יותר מהדבר הזה. קריאה לרצח, ומזלם שהם לא רצים בראשות, איך נקרא, בן גביר, מה המפלגה שלו, עוצמה יהודית. כן, עוצמה יהודית, ככה היו פוסלים אותם. כמו איזה קרה, יוסי מה... אני רוצה לומר לך, אחרי שגם את נאום השהידים של חבר הכנסת אחמד טיבי, שהוא קורא במפורש, הוא תומך בשהידים, מחבלים מתאבדים, והמדינה החליטה רק לקרוא את התגובה, למה לא להעמיד אותו לדין, שאתה גומר לקרוא את השני עמודים, אתה לא מבין? אז אני לא מתפלא שאנחנו אומרים, אם בארזים שמים פס על התבטאויות חמורות, הסתה לרצח על ידי נבחרי הציבור הערבי, אז מה אתה מצפה מהציבור? סליחה שאני אומר את זה. מציבור מפגינים שעושים פעולות מהסוג הזה. אין משילות בשורה התחתונה. אני אאלץ להסכים איתך, אני לא יודע אם זה עניין של משילות, זה התחושה שלהם, כנראה של משטרת ישראל, שזה פחות מפריע להם, נגיד, מצעקות של אוהדי כדורגל במגרשים, לפעמים על גזענות צועקים, ובצדק. אנחנו כולם מתנגדים לגזענות, וכולנו מתנגדים להסתה לאלימות. אבל פה הייתה גם גזענות וגם הסתה לאלימות. אין בכלל שאלה, יש פה כתבי אישום מוכנים. וגם נגד השוטרים עצמם, גם נגד היסם עצמו, נגד כולם היה פה. בקיצור, חרטה, זה עצוב מאוד התמונות האלה. אמרת הכל. בועז, אנחנו יכולים לצאת לפרסומות בבקשה? יכולים. בוא נצא. עכשיו לנושא אחר, זה קשור כמובן גם ביום הזיכרון לרצח יצחק רבין, זכרו לברכה, אבל בעיקר לאירוע שמתרחש ככה קצת מתחת לרדאר. אבנר שלב, יושב ראש, תת אלוף במילואים אבנר שלב, יושב ראש הנהלת יד ושם, עומד לפרוש מתפקידו, וכרגע מחפשים מועמד. המועמד של השר אלקין ושל ראש הממשלה הוא תת אלוף במילואים אפי איתם. מועמד ראוי מאוד. מועמד ראוי, אבל מה שקרה זה מהרגע שמועמדותו עוצבה,
התחילה התנגדות. ראשון כתב נגדו נחום ברנע, וגם יאיר לפיד הצטרף לתמונה, והם טענו דבר כזה, מי שהיה מחת גבעתי באינתיפאדה הראשונה וחייליו נשפטו במשפטי גבעתי וכולי, לא יכול לעמוד בראש יד ושם. אני כששמעתי את זה, טעיתי, אתה יודע, בטור שכתבתי בישראל היום, שאלתי את עצמי, רגע, אז מה זה אומר על יצחק רבין, זיכרונו לברכה? האם גם אותו אפשר היה למנות ליושב ראש יד ושם? הוא הרי אמר בלי בגץ ובלי צלם, והוא גם אמר, תשברו להם את הידיים והרגליים. באו ואמרו לי, מה אמרו לי? אין תיעוד, נכון? אין תיעוד, ואז גם אני קורא את הטור שלך, צריך לומר, לפני כשבועיים. ואתה מביא שם מישהו שככה בערך אומר מה היה. כתב דבר. אני מתקשר אליך, אראל, אני אספר לצופים שלנו, אני אומר לך, תקשיב, אראל, אני הייתי בשיחה הזאת. אני הייתי בשיחה הזאת, אני מחזור, אני 87, גבעתי צבר. הייתי בשיחה הזאת, ראיתי את רבין, ואמרתי לך גם עוד לפני שקיבלנו את התמונות, אמרתי לך, אני זוכר אותו בחולצת חלט. אז רגע, בוא נראה קודם כל איזה קטע קטן, ואז גם נציג את האורח שיש לנו באולפן ובזום. כן, קדימה. לשבור להם את הרגליים והידיים. אמירה שיוחסה לראש הממשלה יצחק רבין במהלך האינתיפאדה הראשונה. אמירה שעוררה סערה ציבורית גדולה. החלטה זו היא שלי, ואני כשר הביטחון דאז נושא במלוא האחריות לה. לפי מיטב זיכרוני לא אמרתי אף פעם ובשום מקום, כי יש לשבור את העצמות. בתמונות הנדירות האלה שאנו מפרסמים לראשונה, נראה רבין ברצועת עזה עם לוחמי גבעתי, ולדברי הלוחמים שצילמו אותו, כאן אמר רבין את הדברים שיוחסו לו בעניין הטיפול במתפרים הערבים. בועז גולן, מהלוחמים שהשתתפו בשיחה עם רבין, שוחח היום עם איציק מורדכי, ששימש אז בתפקיד אלוף פיקוד דרום ונכח באירוע. אתה גם היית איתנו בשיחה הזאת. מה אחת שנעשה צדק לכל העניין הזה, כי אף אחד לא דיבר עד היום. אנחנו נעשה את הזמן, הספר שלי היה צריך לצאת לאור ביום העצמאות שעבר. עשינו את זה לראש קטנה בגלל קורונה. ובספר מה? בספר אתה מתייחס לשיחה הזאת? אני מתייחס גם לשיחה הזאת, כן. חשבתי אז בחושב היום, שכל ההתנחלות הגבעתי לא הייתה נכונה, לא במקומה ולא לעניין. גבעתי הייתה הראשונה לפעול באינתיפאדה ועושה עבודה מצוינת. ואנחנו עם אורח שלך, כאילו, חבר, גם כן, לוחם בגדוד... שירנו ביחד. אתה בגדוד צבא. מנשה תותחני, תוריד את המסכה, אתה יכול. לוחם גבעתי לשעבר נובמבר 6. נובמבר 86, פלוגת לוחמים. יותר בדיוק הצעיר, כאילו... הוא מה שנקרא, בזמנו קראו לזה הצעירים, כן. אנחנו פלוגת מסלול, היינו פלוגת לוחמים בתקופה הזו שרבין היה שר ביטחון. אפשר לומר, אנחנו הגדוד הראשון מהפלוגות הראשונות שנכנסו לרצועה. כשפרצה הרצועה, אנחנו זוכרים את הלילה, הלילה הראשון שהמיסו אותנו לכיוון רצועת עזה, ונכנסנו לרצועה עם כל הפעילות שהייתה שם. עכשיו שחזר לי את השיחה. השיחה שאני השתתפתי בה ואני זוכר אותה, וזה מילים שאני, המשפטים שאני כל פעם חוזר עליהם מאז מאותה תקופה, ואני חושב שכן הגיע הזמן שזה יישמע. ישבנו כל החבר'ה שלנו, כל הלוחמים, בכניסה הזה היה באזור דיר אל-בלח, בכניסה לדיר אל-בלח, הגיע רבין זיכרונו לברכה, ובמפורש אמר לנו לשבור להם את הידיים ואת הרגליים. מעבר לזה, מה שנקרא, עדיף לשבור להם את הידיים והרגליים מאשר שיהיה חי הפצוע שלנו, ואני עדין במילים שלי. הוא אמר את זה כך, הוא אמר את זה כך, אני גם שמעתי, במילים האלה, אני לא רוצה לבוא לאמא ולומר לה שהבן שלה מת, אני מעדיף שישברו להם את הידיים ואת הרגליים. זה המשפט של רבין. אלה המשפטים, אלה המילים, אלה המילים שנאמרו שם, אני אומר את זה במשך שנים, ואני חושב שהגיע הזמן שזה יישמע. אוקיי, יש לנו... אני חייב להגיד לך, לפני רק עוד מילה אחת. כשאתה כתבת את הטור, אני נזכרתי וכתבתי לחבר'ה שלנו בקבוצות הוואטסאפ, זה לא מה שהיה פעם, היום אפשר לדבר עם כולם. נכון. עשרות לוחמים זוכרים היטב את אותה אמירה, כולם מדייקים אותה בדיוק אותו דבר. כלומר, זה גם, יש בזה איזושהי סוג של השפעה, ואולי לעשות צדק עם נשמי לוחמי גבעתי א', גבעתי ב', גולני א', גולני ב', ששילמו מחיר כבד באינתיפאדה הראשונה. כולנו בוגרי אינתיפאדה הראשונה, כולנו היינו לוחמים אז, כולנו מכירים חבר'ה שכאילו, אתה יודע, הסתבכו במשפטים פליליים, וצריך לומר את האמת, רבין אמר, לשבור ידיים ורגליים. חד משמעית. חד משמעית, אני גם זוכר, אתה זוכר בוודאי בשיחה הזאת, מנשה, ורק היום התחלנו לדבר על זה. בשיחה הזאת, אחד החיילים שם, גם טען, הוא אמר, תשמע, אנחנו חוטפים כל הזמן אבנים, חוטפים דברים, לא יודעים מה לעשות, גם אז חלק מהכסדות בכלל, זה היו כסדות של הפגנות, אתה יודע, כאילו, זה לא מגן על שום דבר, אני אישית חטפתי בלוק בראש,
ובקטע הזה, קם אחד החיילים ואומר לו, תשמע, העלות שלנו נשברות, זה לא שווה פה כלום הציוד הזה, אנחנו יש לנו נשק, לא יכולים להשתמש בו, אנחנו עם עלות. רבין אמר וחזר, שוב אני חוזר על האמירה הזאת, תשתמשו בעלות וגם תשברו להם ידיים ורגליים, אמר את זה יותר מפעם אחת. ומה שמתברר עוד בתמונה הכוללת שהוא אמר את זה בשיחה נוספת בשאטי, גם משם יש לנו עדויות, אנחנו נביא אותם בימים הקרובים, גם במחנה הפליטים שאטי, עוד כינוס של עוד חיילי גבעתי, גם צבר, צעירים יותר, וגם שם אמר את אותם הדברים. עוד, כן. בואו נשמע עוד הקלטה, כאילו בכל מקרה, יש לנו עדיין, עוד מעט, עוד מעט יהיה לנו את ההקלטה. כי שלא יטעו פה, אף אחד פה לא ממציא את ההיסטוריה מחדש. יש לנו עדויות של לוחמי גבעתי שהיו באותו זמן. בתמונות, יש לנו את התמונות, הנה התמונות, בואו תראו את התמונות שוב. הם מעידים על זה, ואנחנו, אתה יודע, זה האמת, זו האמת ההיסטורית. רבין אמר לחיילי צה"ל, רב, הוא אמר... כאן, מה שאתה רואה בתמונה הזאת, מה שאתה רואה, סליחה שאני כותב אותך הרי, לתמונה הזאת שאתה רואה אותה כאן, אני יושב כאן יותר למטה, זה מין גבעה. כל החבר'ה האלה שאתה רואה כאן, זה המ"פ, זה המ"פ שלך. זה המ"פ שלך, בדיוק. המ"פ, פה דייר ידידנו, שאני רואה אותו בתמונה. איציק מורדכי שעומד כאן ושמענו את ההתייחסות שלו לכאן, שנעשה סדר, הוא אמר, נעשה בסוף סדר בעניין הזה. הוא גם לא הכחיש. הוא לא הכחיש, בוודאי שלא. בוודאי שלא, בסוף הזה הגיע רבין, ואחר כך בשאטי הוא הגיע עם רכב, ראינו גם את התמונות האלה, יש לנו עוד תמונות. ובשיחה הזאת, בשיחה הזאת, התמונה הזאת שאנחנו מראים אותם כאן לראשונה, אחרי 32 שנה, בשיחה הזאת אומר לנו רבין, לשבור להם את הידיים ואת הרגליים. לא כפי שהוא הגדיר, אני לא זוכר עצמות, ידיים ורגליים. זכרנו את זה, דיברנו על זה, קיבלנו גם מוטיבציה, כי שר הביטחון אומר לך לעשות את זה. צריך להזכיר שגם יהודה מאיר אמר שזו הייתה הוראה שניתנה לו. יש גם ציטוט של כתב דבר מאותה תקופה שנאמרו דברים דומים בשכם ללוחמי גולני, לרב סרן לגולני. אז את זה אני לא יודע, כי אנחנו מדברים ממה שקרה עדות צד ג', אבל אתם במוז, אתה אומר, שמעת אותו אומר. אנחנו היינו שם, אנחנו שמענו, אנחנו היינו שם, אנחנו מאלה שזה נאמר לנו בפנים, במה שקרה, בפה מלא שלו. אז הנה בוא, עוד עדות אחת, גם כן נובמבר 6, צבר 86, צבר גבעתי, הנה. היינו מוצבים בג'יבליה, פעם מ"פ אסף אותנו, צעדנו לאיזה גבעה, אחד שם סייפן, ירד ממנו שר הביטחון, יצחק רבין, זכרונו לברכה, שהוא לא מוכן להגיע לאף אמא יהודיה ולומר לה שהבן שלה נפל, כי הוא חשב, כי הוא היה עדין מדי. מבחינתו, פשוט לשבור רגליים וידיים. העיקר לעצור את זה. כך מדהים, ואירן, אני חייב עכשיו לספר משהו. אני מקבל פה עוד תגובות. גם מהחבר'ה ששירתו איתי, שצופים בתוכנית, לא חבר'ה שלא דיברתי איתם, זוכרים היטב. ועוד דבר מעניין, אילן סרדל, מי שהיה מפקד תחנת זבולון, עד לאחרונה מהמצטיינים, תחנות המצטיינות, צריכה לא מעט בפרסים התחנה שלו, וכותב לי כך עכשיו, גם לחטיבת הצנחנים במחנה הפליטים בלטה, הייתי אז ממקף, הוא אמר לנו, שברו ידיים ורגליים. העדויות כאן הן רבות, הם הוסתרו כל השנות. הכי חמור זה, תזכרו דבר אחד, אני מזכה בהקשר של אלאור עזריה, אני מהאחרונים שיבואו ויגידו שמה שהוא עשה היה נכון, הוא עשה טעות, אבל שפטו אותו במשפט ראווה, בדיוק כמו משפטי הראווה שהיו בזמן האינתיפאדה הראשונה, וכולנו בוגרי, כולנו הרגיל 50, 55 יודעים את זה. עשו פה, בעצם לקחו חיילים, סמלי, מקי, ואחר כך שפטו אותם, ואף אחד לא לקח אחריות. לא המפקדים, לא הגנרלים, ולא שר הביטחון. זה האמת, צריך להגיד את האמת. ואנשים הסתפחו עם רישומים פליליים וכולי. תשמע, זה תמיד, אתה תזכור, זה תמיד יקרה ככה, אתה יודע. לכן זה לא הפתיע גם באלאור עזריה. שיש לך חפש, הכי קל להפיל עליו את כל התיק. אנחנו צריכים להתקדם לארצות הברית, נשה תותחני, לוחם גבעתי, נובמבר 6, עדות ראשונה. עדות ראשונה, עשיית צדק. נובמבר 6, אימפריה, אבל לא בשמונה יותר. סבר, סבר. אוקיי, עכשיו אנחנו עם אמריקה, ואיתנו טל איינריך. אבל עוד לפני שאנחנו פונים, אנחנו רוצים לראות איזה קטע קטן מהיום. בבקשה. אשבה. כן, לא נכנס... עוד מעט. אריך, אנחנו כאילו ממש ב-last 7 days. שורת אחרונה? זהו, אתמול הסנאט האמריקאי באמת הצביע על מינוי השופטת השמרנית אימי קוני ברט, והיא בעצם
ההצבעה של המינוי שלה הוא עבר ברוב של 52 בעד, 48 נגד, כשרק סנטורית אחת ממיין, סוזן קולינס, בעצם רפובליקנית, הצביעה יחד עם הדמוקרטים והתנגדה, בטענה שהעיתוי הזה הוא לא נכון לפני הבחירות. מה שעמד כאן על הכף בעצם עבור הסנטורים זה קודם כל האם ההליך לגיטימי והעיתוי לגיטימי, ודבר שני בעצם זה הכישורים וההתאמה של המועמדת, אבל זה כבר מאחורינו כאמור. הצלחה גדולה של הנשיא טראמפ נכון לעכשיו, בית המשפט העליון בארצות הברית עם שישה שופטים שמרנים על הספסל, יש שיגידו חמישה וחצי, כי יש רפובליקן אחד שנוטה להצביע עם הליברלים, ושלושה שופטים ליברלים. זה משהו שממריץ את הבייס של טראמפ, מבחינתם הוא עומד בהבטחות שלו ולא נרתע לעשות את זה. השאלה, האם זה באמת יכול להתפרש גם באופן שלילי עבור הקמפיין שלו, ויעודד נהירה של מצביעים דמוקרטיים לקלפיות, וצריך לראות גם מה ההשלכות בעתיד, כלומר, האם חשוב מאוד שיהיה לך פה את הרוב הרפובליקני, הרי אנחנו יודעים שיהיה ויכוחים גדולים אחרי הבחירות הללו. רוב הסיכויים שאנחנו נגיע לאיזה, לסוג של מאבק משפטי, ואנחנו זוכרים מבוש ומעל גור, שבית המשפט העליון בסופו של דבר הוציא לו את ההרמונים מהאש. נכון, אבל אי אפשר לדעת כאמור מה יהיה. אם הבחירות האלה יגיעו למצב של טקו או משהו ממש צמוד באחת המדינות, ונגיד צריך ספירה חוזרת או הכרעה של בית המשפט בסוגיה מסוימת, יהיה מעניין לראות האם אימי קוני ברט, שרק אתה מונתה לבית המשפט, היא תיקח חלק בהכרעות האלה, או שהיא תעדיף למשל להוציא את עצמה מהמשחק ולהגיד שבגלל העיתוי הזה היא מעדיפה לו לקחת חלק. אי אפשר לדעת לאן הדברים יתפתחו, והאם בכלל נגיע לתרחיש כזה. מה שכן, הרבה במדינה מחכים לראות איך היא צפויה להכריע בתיקים, בסוגיות שאנחנו כן יודעים שעומדות ככה בתור על הקו שבית המשפט צפוי לעסוק בהן, אם זה בנושאי נשק, זכויות להט"ב, אתם יודעים, הפלות, הדברים החמים כאן בארצות הברית, אובמה קר בין היתר. אז זה יהיה מאוד מעניין להיות, והאם הדמוקרטים באמת יעמדו באיום שלהם, ובמידה והם יחזקו את הכוח שלהם בבית הנבחרים האמריקאים, מי יודע, אולי גם בבית הלבן, האם הם ירחיבו את בית המשפט העליון וירצו להוסיף עוד שופטים. זה דבר שרפובליקנים מתנגדים אליו חד וחלק, כלומר זה בל יעבור. אפילו רות ביידר גינצבורג, אגב, המנוחה, התנגדה לרעיון הזה, כי אז בית המשפט העליון בעצם יפר את מערכת האיזונים והבלמים ויתפס כעוד זרוע של הרשות המחוקקת, עוד זרוע פוליטית. כמו בישראל. כמו שקוראים לזה אצלנו אקטיביזם שיפוטי. לגמרי. אתם מכירים. כן, כן, טוב. הם לא רוצים להגיע למה שקורה אצלנו. תודה להנריך. תודה רבה, אנחנו כמובן כל ערב נהיה איתך ואנחנו... עד לניצחון, עד לניצחון. כן, בעזרת השם. בעזרת השם. לא, לא, אני אומר, אני אומר... כן, צריך להתפלל, להתפלל. אני לא אובייקטיבי, אני בא טראמפ, חושב אחד מהנשיאים, אולי הנשיא הטוב ביותר לישראל, ממש כורש מודרני. טוב, יש לנו איזה קטעים... כן, עכשיו הקטע, בואו נראה את הקטע אחרי המינוי, נכון? אחרי המינוי, בואו נראה. A judge declares independence. Not only from Congress and the President, but also from the private beliefs that might otherwise move her. The judicial oath captures the essence of the judicial duty. The rule of law must always control. טוב, כן, ראינו. אין לנו קטע מעצרת. כן, קטע מעצרת, אם יש לנו... לראות. אם יש לנו קטע חשוב, כן. לפני שאנחנו פונים. אסטרטגיה של טראמפ שם. יש לנו את זה, חברים? טוב. טוב, עוד מעט, שנייה. אז בגדול, אני אסביר. כן. כי אם לא נראה, אני אעשה לך את טראמפ. כן, עוד מעט זה יהיה גם. טראמפ עומד על במה, עשרות אלפי אנשים צופים, הוא לא... הוא מה שהוא עושה... הנה, בוא נראה. נהדר. הנה, נולד לו. כן. I did a special television, like Cecil B. DeMille. I did a really special little treatment for you. Here's Joe on two things, security and fracking. You gotta believe, you're not even gonna believe it. Where is your screen? The screen costs us a fortune, so I hope you enjoy it. Rising China is a positive development. It is in our self-interest that China continue to prosper. We want to see China rise. China is a great nation, and we should hope for the continued expansion. China is not our enemy. I never said I oppose fracking. You said it on tape. I did show the tape. Put it on your website. I'll put it on. Put it on the website. Would there be any place for fossil fuels, including coal and fracking, in a Biden administration? No, we would work it out. We would make sure it's eliminated. So will you remember that Pennsylvania, please?
consequential election in a long, long, long time. And the character of the country, in my view, is literally on the ballot. What kind of country we're going to be. Four more years of George, he's going to find ourselves in a position where if Trump gets elected, we're going to be in a different world. What a mess. What a mess. Now, he called me George. I don't know if I should be insulted or happy about it. I'm sort of insulted. That's the first time that's happened to me in a long time. גאון, גאון. עכשיו צריך להגיד, למה הוא מדבר? מה זה פראקינג? זה לא, פראקינג זה דלק, מה שנקרא פצלי שמן. מה שבישראל לא נותנים לעשות, למשל באוקלאומה ופנסילבניה, יש הרבה מאוד פצלי שמן. אנחנו גם מומחים בארץ לזה. לא, תעשייה חשובה. והוא בא ואומר להם, תראו, באוקלאומה, טקסס ובפנסילבניה, הוא רוצה לפגוע בתעשיית הדלק. ולכן, וזה מדינות, לפחות פנסילבניה, מדינה דמוקרטית, זה מאוד משמעותי. מה שמעניין, זה הסגנון הזה של תעמולת בחירות, הצד והוא מדבר, במקום לספר מה ג'ו ביידן אומר, הוא נותן לביידן לדבר. אז קצת תובנות מקצועיות, בוא נראה. אז בוא נשמע. ליאור רוטברט, מנכ"ל ספוט תקשורת. נמצא בתל אביב. אהלן ליאור. ערב טוב לכם. אהבת את המפגן של טראמפ, את הסגנון החדש הזה? כן, טראמפ כבר לא יכול להפתיע אותנו, הוא הולך ומקצין את המסרים שלו, היום דווקא עשה טעות קשה מבחינת תעמולה. אחד ההישגים שצוינו כממשל הרפובליקני זה הניצחון על COVID-19. אני רק מזכיר לכם שלפני שלושה ימים התגלו 85,000 חולים באותו היום בארצות הברית. לכן התעמולה שלו בעניין פצלי השמן והנפט היא נכונה מאוד, היא מדויקת. ביידן עשה שם טעות וטראמפ יודע איך להכניס לו. אבל טראמפ באקטיביות שלו ובזה שהוא רוצה להיות שונה מסליפי ג'ו, לפעמים גם עושה טעויות, והיום ראינו את אחת הטעויות שלו. אראל, רק ברשותכם, אני רוצה לציין שהיום זה בדיוק שנתיים לטבח האנטישמי הגדול ביותר שארצות הברית חוותה. 11 מתפללים בבית הכנסת עץ החיים נרצחו רק בגלל יהדותם, וזה דבר שראוי לציין, זה בדיוק שנתיים. כן, צריך לציין. לכמה ארצות כן, סליחה. סליחה? לא, תמשיך. זה מראה לנו כמה ארצות הברית היא מדינה מוקצנת, בוטה. אף אחד מאיתנו לא יודע מה יקרה אחרי שנדע את התוצאות. אנחנו יודעים שארצות הברית מחולקת לשבטים, שבטים, שבטים. אגב, אני יודע שרוב הישראלים, רוב מוחץ, רוצים את ניצחונו של טראמפ, אבל רוב היהודים בארצות הברית מצביעים לביידן. רוב היהודים בארצות הברית הם, נכון, אבל רוב היהודים בארצות הברית הם ממילא באופסייד מוחלט ליהדות הישראלית, בתפיסה של העצמית שלהם בתוך ארצות הברית, זה שונה, אבל אני ברשותך רוצה אני רוצה לציין את השבטים, פשוט רציתי לציין את השבטים, וההיספנים, 70% מהם מצביעים. טראמפ צריך לעודד את הלבנים שצריכים עבודה, שהוא דאג להם לעבודה, במקומות האלה שאתה ציינת של התעשייה, אותם הוא צריך להוציא להצביע. טראמפ אגב נותן את התחושה שהניצחון אצלו, כי הרפובליקנים יותר קטני אמונה. לא, כי באמריקה לא עובד גוואלד, אנשים לא לוזרים. אתה לא אומר, אני, אוי, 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 תצביעו לי. באמריקה אתה חייב להיות מנצח, ווינר, אז אתה לא משדר. גם סליפי ג'ו משדר ניצחון, גם אנטר ביידן שידר ניצחון. פחות. לפחות בתמונות שלו. טוב, בוא. ביידן הרבה פחות. טוב. ביידן הרבה פחות מכיוון שאין זה. יכול להיות, יכול להיות. אני ברשותך רוצה גם לצרף לשיחה. רוני רימון. כן. אהלן רוני. שלום לכם. יועץ אסטרטגי, שותף במשרד רימון כהן. אתה רואה את האסטרטגיה של טראמפ? גאון אפשר לומר, לא? איש יחסי ציבור מעלה ראשונה. בוודאי, מאחר שאין לו שום עכבות, לא אכפת לו להגיד דברים כאלה או דברים אחרים, העובדות לא חשובות לו בכלל. הוא אומר את מה שהוא רוצה להגיד, לא עושה חשבון לאף אחד. זה עבד לו בפעם הקודמת. בפעם הזאת אני קצת פחות נראה לי שזה יעבור. אבל אני הבאנו לך קטע, תראה רוני. כולם נפלו בפעם הראשונה, אולי הם יפלו גם בפעם השנייה. יכול להיות, אני רציתי לדבר אתכם על אירוע אחר. הבאתי אתכם, זימנתי אתכם, לא כדי תגידו לי את הסיכויים. אנחנו ראינו עצרת בחירות.
שבא במקום שהמועמד יפתח את הפה, הוא נותן למועמד השני לפתוח את הפה ומדבר אליו. זה טכניקה קולנועית, זה טכניקה טלוויזיונית, זה דבר חדש, זה יגיע לארץ גם כן. אני מניח ביבי מול גן, ביבי מול הווידאו של גנץ או הפוך. וראינו כבר דברים דומים שקורים בשני המקומות. הראל, היו דברים כאלה בישראל, הדברים האלה עבדו מצוין. אני חושב שב-1996, כשהיה עימות בין פרס לבין נתניהו, אז אני חושב שנתניהו פנה לפרס בשאלה ומאוד הביך אותו. הדברים האלה עובדים טוב למי שבאמת יש לו לשון משוחררת, וזה בהחלט יכול להביך את המועמד השני. כן. טוב, אני מראה, כן. שלדעת רוב המומחים, האימותים האלה לא באמת משנים באופן דרמטי. אנחנו נראה מה יהיה. אתם נראה לי קצת יותר סקפטיים ופסימיים, לפחות מבחינתי, אבל אני עדיין הולך עם טראמפ. תודה רבה לרוני רימון ולליאור רוטברט. טוב, אנחנו נצא להפסקה קלה. יאללה, קדימה. יש לנו עוד נושאים סופר מעניינים. הכי חשוב. הכי חשוב. סיפור. מיד חוזר. חזרנו, הסיפור המרכזי, והסיפור המרכזי שדיברנו עליו השבוע, עבירות הבנייה לכאורה, היתרי בנייה בוודאי שהיה צריך שם של הנשיאה אסתר חיות, והנשיאה אסתר חיות בתגובה שלה, ארוכה, נתמקד בקטע קטן, כתבה לנו כך, אמרה, הטענות שהועלו בפנייתך הן חסרות כל יסוד ונסמכות על מידע כוזב, וכמובן לא ידעה, חשבה שזה רק מידע, היא לא ידעה כל החומר שאנחנו מחזיקים, אנו משוכנעים כי אם בחנו הדברים בעין מקצועית, הן לא יראו אור. ואנחנו החלטנו להביא תוך דין יאיר גבאי, שהוא מומחה לדיני תכנון ובנייה. היית גם חבר הוועדה המחוזית לתכנון ובנייה בירושלים. העין הכי מקצועית שיש בתחום התכנון והבנייה, ממש מומחה בתחום. קיבלת את החומרים שהצגנו אפילו חלק שככה עוד לא הכל היה בתוך הכתבה. תן לנו קצת את ה... כן, בועז, אז קודם כל עברתי על כל החומרים, וזה ברור שלפי סעיף 145 לחוק התכנון והבנייה, כאשר מבצעים עבודות בנייה שכוללות שינויים בשלד הבניין, קרי ביסודות של הבניין. אנחנו רואים את זה על המסך, את העבודות, כן. חייבים לקבל היתר בנייה. זה פשוט וברור. למה? על מנת שלעירייה תהיה בקרה על התהליך הזה. במקרה דנן, אין ספק שבוצעו שינויים מפליגים ביסודות הבניין, וזה נעשה מבלי שהוצא לקח היתר בנייה. כשאתה אומר שינויים מפליגים, אנחנו באחד הסרטוטים דיברנו גם על קורת יסוד, יש אותה לעשרה, ראינו את זה גם בסרטוטים הפנימיים, גם בתמונות, אין כאן מקום לספק, כמו שאומרים לנו ברשויות המקום דרך הרבה הארץ, אבל אין מקום לספק. אין מקום לספק. בלי היתר בנייה אפשר לעשות את העבודה הזאת. אין מקום לספק שלו היה מדובר בבוזגלו, כן. שהיה מבצע עבודות מעין אלה, בין לילה היו מתייצבים בבית שלו הפקחים של עיריית תל אביב, ומוציאים לו צו הפסקת עבודות. אז מצופה ממי שעומדת בראש הרשות השופטת לשמש דוגמה ומופת. בפרט שגם ביקשה אחר כך היתרים לדברים אחרים, שזה מעלה שאלות. אם נניח לו יצויר, אני רוצה לשאול לו יצויר, לו יצויר שיש משמעות בשטח של המקום, אני לא יודע, היא טוענת שהיא מילאה את כל השם, אבל אם זה לא מול השטח וגדל... אין קשר גם למילה לא, או לא. לא, אני בכלל לוקח כן. את זה, בוא ניקח אדם אחר, עושה את הדבר הזה, חופר ובעצם מגדיל את הבית שלו על חשבון הקרקע, לא מוכריות. יש בזה גם עניין של מיסוי, לא? טוב, אז אני אתייחס לזה. בשטח, אני אתייחס לזה. זהירות, לא על גברת חיו, לא על אוכל. אני אתייחס לזה באופן עקרוני. כן, באופן עקרוני. אז כאשר אדם נמצא בבית משותף, וזה לא המקרה פה, והוא חופר מתחת לבית שלו, ומעמיק את הדירה שלו, את גובה הדירה, הרי שלשכנים שלו יש עילה לתביעת פיצויים כנגדו, על שימוש ברכוש המשותף. בעצם ההפרש הזה בגבעים נחשב רכוש משותף שמזכה את השכנים. כן, פה אני אשכן. אבל כאן אין שכנים, וזה לא רכוש משותף, אבל היא הראיה שמדובר בתוספת שטח, שאלמלא כן, כאשר בבית משותף לא היה מקום לתביעה. לכן, זה בתשובה לשאלתך,
נראה שגם תוספת... אמרה לנו בתגובתה הנשיאה אסתר חיות, לפני שידע שאנחנו מחזיקים בחומרים, כי אמרה על פי המידע שלכם, חשבה שאנחנו מחזיקים רק מידע, לא חומרים, לא יותר מה שראינו עם הקורות יסוד להסרה והתמונות, אמרה לנו לפני כן, לא נגעתי בשלד הבניין. זה לא קרה. לא קורות יסוד, לא שלד הבניין. במילים מדינות לא אמרה אמת. ראינו את התמונות. אתה יודע מה, אני אשאל אותך כך. ראית את החומרים, ראית, אולי יש כאלה שלא פרחים לנסיעה, תלך מאחורי הגב שלי, בוא מאחורי הגב שלי, נעזור לך. תשמע, ראית את החומרים בשורה התחתונה. יש נגיעה בשלד, יש נגיעה בקורות יסוד. יש לא רק נגיעה, אלא ממש שינויים דרמטיים, הוצאה של יסודות. יש שם סרטוטים ברורים שהמהנדס שלה הכין עבורה. יש שם שינוי דרמטי בכל יסודות הבניין, הוצאה של קורות יסוד וחיתוך וסיטוט בבטון שמהווה את אותם יסודות. זאת אומרת, אם אני, אם נגיד היית בתנועה לאיכות השלטון, נניח, לא יצויר שהצטרפנו כולנו, אז היינו יכולים לבוא לעתור לבגץ ולהגיד, שמיעו חברים, זה לא ייתכן שיושבת בראש, הרי דנים בתיקים כאלה, או לפחות בבתי הדין מתחתיה, הסטנציות, ואנשים מגיעים כאילו ומסתבכים, אנשים עפומים מתפקידם, בגלל עבירות בנייה שהם לא קיבלו עליהם יותר, נכון? תראה, לא פעם ולא פעמיים בתי המשפט וגם היועץ המשפטי לממשלה הגדיר את עבירות התכנון והבנייה כמכת מדינה. הנשיאה עצמה אמרה את זה בזמן העבודות. אתמול הראינו בזמן העבודות, זה מה שקמרה. ולכן, שוב אני אומר, מצופה מכל שופט ובוודאי ממי שעומד בראש השופטים. לשמש דוגמה ומופת בעניין הזה. יאיר גבאי, תודה רבה. אגב, גם פרקליטת מיסוי וכלכלה והמשנה להגעה לפרקליט המדינה לאכיפה כלכלית, גם ממנה אנחנו מצפים וכולם להתנהלות יותר צדיקה מהאפיפיור, אבל לא עושים להם כלום. אתה יודע, אחד הדברים שאנחנו אגב מקבלים המון תגובות, אומרים לי גם בקונטרול על הסרטון הזה מחיפה. כן, מטריף. בוא נראה אותו רגע שוב. מטריף הסרטון הזה. ינון מגל, מגיש הפטריוטים איתנו. כמו שראית, זה סרטון מחיפה שבו קוראים קריאות עידוד לפעולות התאבדות. הם רוצים נשק, הם קוראים ליסם להילחם. כבר תבוא חמאס. שכחו את הפעולות של האצל. אני חושב שהאצל דווקא יותר ביפו פעל. לא. גם בחיפה. נכון. אני לא יודע, האצל שלי זה מירושלים. תשמע, אני רק חייב לומר לכם, אתם יכולים להכניס את זה לפטריוטים. אחד מכתבי המשפט, השופרות של כתבי המשפט, הודיע שבפרקליטות שוקלים ברצינות להפחית את סעיף השוחד נגד אפי נווה להפרת אמונים. איך אתה עושה? כמה אתה מופתע? הם מבינים כוח. הם מבינים כוח. תראו מופתעים. מעניין מה יש בקלטות שם שהם לחוצים כל כך. מעניין. לכם חומרים יפים, גם הסיפור הזה, וגם מה שהוא הביא על רבין. עדויות. עדויות ראשונות, לראשונה כאן... בור ידיים ורגליים. וואלה. כן? יפה. כן, טוב, נדבר חוץ מזה גם על הפצצה הזאת של החודרת בונקרים, שיש מהם דיבור שארצות הברית תביא לישראל, מסתבר ששומרים על היתרון הטכנולוגי של ישראל, וכל מיני כאלה. אני בכלל אמרתי היום, כל אלה שאמרו לנו שהם היו בעד אוסלו, ובעד ההתנתקות, ובעד לרדת מרמת הגולן, תעשו טובה, אל דברו על ה-F-35. כאילו, ההבנה שלכם, ביטחון, וכל הדבר, כל הגנרלים האלה, הבנו, כאילו, בואו נתקדם. איזה אזרח המודאג, עמוס גלעד, הוא תומך בהתנתקות, הוא אמר שהיא תביא ביטחון. יותר מזה, הוא אומר, תוסיף למפת הדרכים. תראה, התסכול של האנשים האלה, האגו שלהם, האגו הגדול שלהם, ולראות את נתניהו מצליח, הרי בסוף זה קנאה מרה בנתניהו. זה מצליח בזמן קצר מאוד. ונדבר על הסיפור עם המוסלמים נגד צרפת. יש בלגן רציני, יש הפגנות וזה, בגלל הקריקטורות על מוחמד, הם מאוד רגישים
חודשים בעניין הזה, ואנחנו נטפל בנושא. ויש עוד כמה נושאים שאנחנו... אבו דאבי, למה זה כאילו אנחנו טסים? ראיתם את כל המיליארדרים שנוסעים לאבו דאבי ומתלוננים על ביבי? כן, דיבר, אתם מדברים על אראל מרגלית, עם אירועיות משהו, לא? זה אראל מרגלית וגם ולדמן, זה שמממן את ההפגנות. הוא מממן את ההפגנות, מצטלם היום עם כל הבטן בחוץ, כאילו בדובאי, בכיף, בסבבה שלנו, רק בכיף. אבל זה מעיד גם, זה לא באמת שאכפת להם, הרי המצב של המדינה הוא הכי טוב אי פעם. פשוט סינה. עזוב, אני עברתי היום בצהלה. מה המשותף לכל הג'יפים והמכוניות שמעל 500,000 שקל? דגלים שחורים. סטיקר לך. לכו אתם! תחשבו שזה הדגם של האוטו עוד מעט. פנטאוזים בצפון תל אביב, קריים מיניסטר, בפנטאוזים. נהדר. מה אמרו עלינו? אני אראה אותך איזה קטע מה כתבו. כתבו מישהו באריאנה מלמד, פרשנית ה... כתבה טקסט מאוד מחמיא, לי ולבואה. בוא, עזוב, בוא, בידך זה יגבור, לא נגיד מילה. לא אמרתי זה. אחת התגובות, אתה יכול לשים, תראה מה כתוב פה. בן אדם אומר, נלחמתי 30 שנה, איבדתי חברים לנשק, מעולם לא התפתחה בשנאה לאויביי, אבל גולן, סגל ודומיהם הם אויביי אותה, אויב שנו, אשמח מצטיין, בחפץ להם במלחמה. כן, טוקבק בארץ, לקרוא למלחמה, כאילו, מה אני צריך להבין? צריך לקחת מאבטח? עזוב אותך, נו, בחייך. גם הטור עצמו אומרים לי, נראה כמו טוקבק. דפקט שיושב במרטף שלו, אני שונא את אראל סגל ואת בועז גולן ואת ינון מגל. ואני לוחם. ואני לא הייתי לוחם. אנחנו לא. אני לא היינו בגבעתי, לא היית... למה אתה אהב לי עניבה, אגב? אני לוחם. הוא לוחם. כאילו, שוברים את המוסכמות. כן, אני כשנים עניבה... אחד בלי... אני כשנים עניבה, אני סגור. אני פעמים גם רוקד בחדשות. לא, אבל זה לא בגלל זה, זה בשביל לספק לכותבי התורים חומר. על מה יכתבו? טוב, אנחנו נפנה את האולפן בשביל ינון יקרנו, וזהו, גמרנו, נהיה פה גם מחר, בשעה 8:00. עוד סיפורים, הסיפור המרכזי. מחר גם.